בביקורי ברוסיה, שכלל ביקור ופגישה עם ראשי המדינה במוסקבה וביקור עם ראשי העיר והמחוז של סנט פטרבורג, אני שמח להיות כאן גם בבית הכנסת המרכזי של סנט פטרסבורג, ואני רואה בשגשוגה ובאמת ההשקעה גדולה של מנהיגי העדה כאן בעיר הזאת. ראיתי בית כנסת שהוא מקדש קטן, ראיתי פעילות יהודית בכל עוצמתה, פעילות יהודית שאולי אוממה במשך 100 השנים האחרונות והופכת ופורחת פעם נוספת. מדינת ישראל קשורה בתפוצות, התפוצות קשורות למדינת ישראל. היהודים בסנט פטרבורג, ליבם בירושלים, מלאכתם בסנט פטרבורג, והם שומרים על הקשר עם הדת, וכמובן באותה עת שומרים על הקשר עם מרכזה של הדת היום בימינו, והיא מדינת ישראל וירושלים בירתה. אני שמח להיות כאן בערב שבת בראשית ולברך את כולכם לא בראשית חדשה אלא בהמשך קיום רצוף של עמנו בכל הדורות. החיזוק שלכם אותנו והחיזוק שלנו אתכם הוא הדבר היום החשוב ביותר במערכת שבה מדינת ישראל חובקת עולם, נתמכת ולפעמים מבוקרת על ידי העולם. כולנו ערבים זה לזה, אתם למדינת ישראל ואנחנו לקיומנו כולנו וקיומכם כעם יהודי. תודה רבה. שבת שלום ומבורכת.